היום נספר לכם ילדים על ניסים והגדיס. הגננת נינה פרנקל. שלום ילדים, נמצא איתי כאן הספר ניסים והגדיס. רבים מכם שמעו ודאי את הסיפור על ניסים והגדי בגן הילדים. הנה, כאן הכפר של ניסים. יש בו בתים רבים, בית לכל משפחה. לינה ליד הבית, שדות מסביב לכפר. הנה, זה הבית של ניסים. וכאן בחצר העז. והגדי. אך מה שקרה לניסים ולגדי, זאת תראו מיד. בית, חצר, גינה קטנה. בבית גרה משפחה גדולה. אבא בנאי עובד בבניין. הנה הוא יוצא לעבודה. סבתא ליד היהית מחבסת קטונת, גרביים ושמלה. סבא עודר בגינה, משקה ירקות ופרחים. ותרמיל ממהרים לבית הספר. מטבח. צלחות, צירים ומחבת. אמא מבשלת ומכינה ארוחה. הקטן יוצא לגן.
מקפץ ומדלג לידה. יוצאת לחלום את העז. הגדי מן החצר, קפץ, ברח ונעלם. אמא העז מחפשת את הגדי ופועה. ניסים חוזר מהגן. המשפחה כולה יושבת לאכול בבית. אמא, אבא, סבא, סבתא, אח ואחות. אך היכן ניסים? ניסים איננו. והיה הגדי? הלך ניסים לחפש את הגדי. יצאו כולם לחפש את ניסים.
חיפש ניסים בשביל, עלה על גבעה, הלך והלך. והנה הגדי עומד לפניו. אחד ניסים בחבל הוביל את הגדי ושניהם חזרו הביתה. המשפחה כולה עומדת בפתח. כולם מחכים. אבא, אמא, סבא, סבתא, אח ואחות והאב. והנה הגיעו בניסים ובא הגדי. וכך חזר הגדי אל האב, וניסים חזר אל בני משפחתו. אם הסיפור מצא חן בעיניכם, תוכלו לצייר לנו על מה שקרה לניסים ולגדי ולשלוח אלינו את הציורים.